הדרך שלי לאונו היא לא לפי הספר. היא בעצם קפיצת דרך. כי זו הדרך שלי, צעד צעד עד המטרה. עשיתי דרך לקריאה אקדמית אונו, והבנתי מיד שאני במקום הנכון. באתי לכאן מתוך מטרה ברורה, להפוך את העולם שלנו למקום טוב יותר באמצעות ספורט. סיעוד עבורי הוא ייעוד, אפילו שליחות, וכאן באונו מכינים אותי למחר ברמה הכי גבוהה שיש. אונו זה מקום שנרבן אותי להתקדם, להצליח, להצטיין, להיות מקום ראשון שוב. אם היו אומרים לי שיום אחד אני אלמד לתואר במשפטים, מי היה מאמין? אני מגיע ממזרח ירושלים, וכל מה שידעתי על מערב העיר, ידעתי מהתקשורת, משמועות. אני גיימר בנשמה, גיק אמיתי, אחד שחיפש את המקום שלו זמן רב. שמח שמצאתי אותו כאן באונו. פה באונו, יצרתי חברויות וקשרים שהכירו לי צד נוסף שלא הכרתי בחברה הישראלית. חשוב לי גם לצאת מהבועה שלי ולפגוש את האחר. באונו זה קורה. וזה היופי כאן באונו. ממש כמו במוזיקה, יש הרמוניה של קולות, סגנונות של אנשים. כל אחד מגיע לאונו בדרך שלו, מהעולם שלו, וזה תכלס רב תרבותיות אמיתית.